בוקר טוב, ראש הממשלה. יש לך הרבה, תגיד הרבה, יש הרבה להגיד. יכול לשבת מה נתניהו. אדוני ראש הממשלה בכמה מילים? לפני? בבקשה. פעם משלו. לא כאן. אוקיי. יאללה, קדימה חברים. צעדים, בבקשה. כן. איתמר, אפשר לשאול אותך שאלה בבקשה? הגבוה, זה שהוא קשה לך? שיהיו נגד הדחת היועצת יעופו! כל חברי הכנסת הסיכוי של ביבי במשפט הזה? תוכל לומר לנו משהו לרועי פרסטוק? אני בטוחה בחפותו, ואני בטוחה שגם חפותו תוכל. מה שקורה זה הזוי, בזמן מלחמה שמביאים את נתניהו לפה. זאת ההוכחה המוחצת שמנסים להפיל את ראש הממשלה ולא בקלפי. לא הצליחו להפיל אותו עד עכשיו, משתמשים במערכת המשפט, בקומונה הזאת שמנסה להפיל את ראש הממשלה. האמא שלך! הסכם שלא נחתם, רוצח את כולם! הסכם שלא נחתם, רוצח את כולם! הסכם שלא נחתם, רוצח את כולם!